הומאומה, הומאופתיה, הפודקאסט של מכללת פעימה, בהגשת מלכי רוזן. שלום וברכה, ברוכים הבאים לפרק נוסף בפודקאסט של פעימה, הומאומה, הומאופתיה. היום אני ממש מתרגשת לארח את דוקטור מאיר בילארד, מומחה לרפואת ילדים, הומאופת, בעבר ריכז את הרפואה של קופת חולים כללית בקצרין. שלום מאיר. שלום, בוקר טוב. אני מלכי רוזן, ואנחנו נתחיל. מאיר, דבר ראשון, אתה גם רופא ילדים וגם הומאופת, שזה באמת איזשהו שילוב מעניין מאוד, בטוח למטופלים שלך. בוא נתחיל דווקא מאיך הגעת להומאופתיה. אוקיי. נחזור עוד אחורה, אני נולדתי בברזיל, וכשהתחלתי ללמוד רפואה בשנה הראשונה, יש לי בן דוד שהוא 10 שנים מבוגר ממני, וזה היה לפני כבר 50 שנה, משהו כזה, והוא החליט לפני כל כך הרבה שנים, כשהוא סיים את הרפואה, לא לעשות התמחות, והלך ללמוד הומאופתיה. אני כל הזמן חשבתי ועדיין חושב שהוא איש מאוד חכם, והלכתי לשאול אותו מה זה הדבר הזה, כי הוא ויתר על התמחות והלך ללמוד את זה. ואז הוא התחיל לדבר איתי על דילולים ועל אנרגיות ועל ריפוי בצורה אחרת, ואני יצאתי ממנו וחשבתי שהילד קצת השתגע, שאכל איזה פטריה מקולקלת בהודו, והלך הילד. עבר שנה. הוא גם בברזיל יחד איתך. הוא הומאופת מאוד מאוד רציני. בברזיל, כן. וואו. עבר שנה, ואבא שלי, זיכרונו לברכה, אותו פגע בו, והוא היה מחוסר הכרה, מאושפז בטיפול נמרץ, ולא היה לי כל כך תקווה כל כך, והבן דוד הזה בא לבקר אותי, והתחלנו לדבר, הוא אומר, בוא ניתן לו אולי משהו הומאופתי, אמרתי, לא אכפת לי, ויצאנו החוצה, התחלנו לדבר, אבא שלי היה קומוניסט קיצוני, והוא היה... הבן דוד הזה נזכר שכל פעם שהוא מתעצבן, הוא מתחיל לגייק. ואז הוא אמר לי, נכון? אמרתי, כן, וואלה, נכון. הוא אומר, יופי, אז יש לי משהו, הלך להביא רמדי הומאופתית. אבא היה... לא, לצערי הרב לא, וגם הוא לא. כי ניסיתי לשאול אותו. ונתנו לי להיכנס לשם לטיפול נמרץ, כי הייתי סטודנט. ולא ביקשתי רשות, כי אני חושב שאף אחד לא היה נותן לי. היום הומאופתיה בברזיל זה חלק מהסילבוס של האוניברסיטה. כאילו אתה יכול לעשות תואר שלישי בהומאופתיה. מדהים. כן, אבל אז לא היה ככה, וכשאף אחד לא הסתכל, אני פשוט ניתקתי את אבא מהמנשם, וזרקתי 3 כדוריות כאלה לטובוס שלו. בתוך שנייה הוא התחיל לגייק. וזה היה הקלו של הבן דוד הזה, וזה הסימפטום שהוא לקח. ושם אני ניטרלתי הרבה דברים, ניטרלתי את הסיפור הזה שהוא רוצה לרצות אותי, או שזה פלצבו, או שזה לא יודע מה. הוא לא ידע מה אני עושה, הוא בקומה עמוק, הוא לא ראה שאני עושה את זה. וזה פשוט עבד, כאילו... אבא התעורר? לא, לצערי הרב, אבל זה לימד אותי או השאיר לי מאחורה שיש משהו בזה. שזה לא סתם סוכריה או סוכר, יש משהו בזה. לקח לי הרבה שנים. זאת אומרת, התגובתיות שלו בעצם הראתה לך שזה לא פלסבו. זה לא אפקט פלסבו. בדיוק. ואז לקח הרבה שנים, אני סיימתי את הלימודים ועליתי ארצה. שזה סיפור בפני עצמו, מעניין. כן, את רוצה, אנחנו יכולים להישאר כל היום פה ואני אספר סיפורים, אבל אז לא תקנו את הספר שלי. כן, אתה כותב ספר? אני מתחיל לחשוב על זה ברצינות, כן. מהמם. ועברו הרבה שנים, הגעתי לארץ, והבן דוד הזה נתן לי שם של הומאופת, ללמוד, אני דיברתי איתו איזה 2 דקות, ולא הרגשתי שאני רוצה ללמוד איתו, ואז באמת לקח עוד איזה יותר מ10 שנים, עד
שהגעתי ללימודים שלי, וכל הזמן אני לא כל כך זוכר, אבל ההורים אומרים שהייתי שולח אותם להומאופתיה. אני לא זוכר את זה כל כך, אבל תמיד הייתי קצת שואל שאלות גם ברפואה. אני לא טיפוס שמקבל את הדברים כמו שמספרים לי, ואני רוצה להבין אותם בצורה אחרת, והגוף האדם ואנחנו, בני אנוש, הם מאוד מאוד מורכבים, וזה לא כזה פשוט כמו שאתה לומד בכימיה ובביולוגיה. ואז למדתי הומאופתיה, והיום זה מה שמציל אותי, כי אני מאוד מתוסכל מהרפואה שלנו. אוי, אוקיי, אז בוא תספר לי איך זה הולך ביחד, מה המטופלים שלך בעצם מקבלים ממך, אלה שבהומאופתיה ואלה שברפואה קונבנציונלית, ואיך החיבור ביניהם, אתה בעצם רופא ילדים, אז אתה רואה אמהות, אבות, ילדים. גננות, כן. אני יודעת שהביקור אצלך הוא לא ביקור סטנדרטי אצל רופא ילדים. את זה ככה הבנתי בין השיטין, שאתה לא בא ל4-5 דקות או 8 דקות. כן, אני מאוד משתדל לראות את הבן אדם, לראות את הילד, ולא רק את הילד. כשסיימתי את ההתמחות, מאוד רצו שאני אשאר בבית חולים, רצו לשלוח אותי לתת התמחות, בארצות הברית. אמרתי, לא, אני רוצה להיות בקהילה, כי זה כאילו ממש ממש כיף, גם להכיר את המשפחה, וגם לראות את הילדים האלה גודלים. למרות שלפעמים פדיחות, כי אתה לא מזהה אותם ברחוב, הם אומרים שאתה הרופא ילדים שלהם מאז שהם נולדו, אבל זה מאוד, לדעתי זה מאוד מספק אותי, הגישה הזאת של רופא באמת. מספר סיפור שאני חושב שאחד מהדברים הכי טובים שקרו לי, למרות שזה היה אסון, אבל יצאתי רק מהתמחות, התחלתי לעבוד בקופה, עוד לא הייתי הומאופת, אבל הייתה אימא שהיה לה 3 ילדים במרפאה, וראיתי אותה לאחר צהריים עם אחד מהילדים, ובבוקר כשהגעתי, המזכירה אומרת לי שהיא נפטרה. הילדה? לא, האימא. והיא אישה צעירה. ונכנסתי לחדר, התחלתי לחפש את הטלפון של האבא, לדבר איתו, בינתיים הטלפון צלצל, וזה היה האבא, ואמרתי לו, וואו, אני ממש מצטער, וזה, מה קרה? הוא אומר, תקשיב, אני יצאתי בלילה עם אשתי באמבולנס, כי הרגישה מאוד לא טוב, וילדים ישנים, יש להם 3 ילדים, והם לא יודעים מה קרה, ואשתי נפטרה בלילה, ועכשיו אני צריך לחזור הביתה, ולספר להם. וואו. ואני לא יודע איך לעשות את זה. והם מאוד מאוד אוהבים אותך, ורציתי לשאול אותך משהו, ואתה יכול להגיד לי לא, בפירוש. אם אתה יכול ללכת לשם לפניי ולדבר איתם, עד שאני מגיע. וואו. כמובן שסגרתי את המרפאה והלכתי, וכשחזרתי הביתה בצהריים ונסעתי, חשבתי שזה נורא מה שקרה, אבל זה בדיוק מה שרציתי כשחלמתי להיות רופא. שאנשים ירגישו שהם יכולים לדבר איתי לא רק על השיעול והחום, אלא גם על הדברים קצת יותר רציניים, או באמת מה שמפריע להם. מדהים שאתה היית הכתובת שלו. מדהים. כן. והשילוב עכשיו עם הומאופתיה, לא עכשיו, כבר 10 שנים, עוזר לי מאוד. אז יש לי את המרפאה שלי, את הקליניקה שלי שאני מקבל בתור הומאופת, אבל יש גם את היום שאני מקבל בתור רופא ילדים, שאני משלב אם יש דברים אקוטיים, או למשל עכשיו עם כל המלחמות וכל הדברים האלה, אני חושב שאני עוזר הרבה מאוד. אתמול ראיתי אמא שהראה לי את התמונה של הילדה, שילדה בת, לא יודע, היא הייתה בת 15 או 14, לא 15,
שלא יצא מהבית, ממש. 3 חודשים בגלל המלחמה, והתחילה להחמיר, והאמא באה בבוקר לבקש הפניה לפסיכיאטר. אמרתי, בסדר, אני אתן לך, אבל תספרי לי מה קורה איתה, היא לא יוצאת מהבית, עכשיו היא לא נותנת לי לצאת מהבית, ומבקשת לא לקנות חלב, שאבא יקנה חלב כשהוא מגיע הביתה בערב. שאמא לא תצא אפילו כדי לקנות במכולת. והיא משתקת, אמרתי לה, בסדר, אני אתן הפניה, אבל אני רוצה לראות אותה ולדבר איתה אחת צהריים. אם את יכולה להביא אותה, ואז דיברתי איתה, שם אין לי הרבה זמן, כן, לקחת מקרה כמו שצריך, אבל הבנתי את הנקודה. הרבה חרדות מן הסתם. כן, נתתי לה מה שקוראים לו אקונייט. אקונייט, תיארתי. שאני חושב שצריכים לשים את זה במים, לפחות בצפון עכשיו. כן, שזורמת היא לחרדות כן, לשוק ולהלם נתתי לה, וסיכמנו שהיא תדבר איתי בטלפון בבוקר. בבוקר היא לא דיברה איתי, התקשרתי, 8:30, התקשרתי לאמא, אמרתי, כן, היא קבעה איתי, היא לא התעוררה, היא אומרת, מה לא התעוררה? היא התעוררה ב6:30 בבוקר, ביקשה ממני כסף, ללכת לספרית, סדרה את התיק והלכה לבית ספר. אמרתי, בסדר, תמסרי לה דש. אז אפשר לשלב את הדברים, ואני מאוד חושב סיפור היום... סיפור מדהים של הצלת נפש. כן. ממש. אתמול היא הראתה לי את התמונה שלה, שהיא סיימה את הבית ספר. אז אני חושב שצריך מאוד לעשות אינטגרציה. שלמדתי, כעסתי בעיקר על עצמי שחשבתי שבזבזתי זמן ללמוד רפואה, כי כששמעתי על הומאופתיה אמרתי, וואו, זה מה שרציתי כל כך, הייתי כל כך צמא לשמוע את הדברים האלה. היום אני מבין שלא, שזה בסדר גמור, שהייתי צריך את כל הניסיון שיש לי כדי לעשות מה שאני עושה. האינטגרציה הזאת. בדיוק, כן. ואני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. זה גם, אני חושבת שיש לך בזכות זה איזושהי נגישות יותר להרבה אנשים, שסומכים עליך ומוכנים להביא את הילד, מוכנים להקשיב, מוכנים רגע להשהות את ההפניה לפסיכיאטר ולראות מה זה עושה. כן. זה לא מובן מאליו. לא כולם. צריך להגיד את האמת, שזה כשהגעתי לצפון לפני 6 שנים, אז זה כמו שכל פעם שהגעתי למקום חדש, אז זה לוקח קצת זמן, כי אנשים רגילים שהם יוצאים מרופא תמיד עם מרשם. נכון. דורשים אפילו, נכון. כן. ממש, לפעמים מרימים כיסא ומרימים להרים לך, לזרוק עליך את הכיסא. באמת זה קרה? כן, כן. מה זאת אומרת? לא, פעמיים כבר קרה לי את זה. שמה? שאבא פורץ את הדלת ואומר, למה אתה לא מטפל בילדה שלי? וזו ילדה שראיתי אותה בבוקר, נערה, עם כאבים בגרון, לקחתי לה משטח, ולא חשבתי שזה חיידקי, ואמרתי, בוא נחכה למשטח, לא קרה כלום. והוא נכנס, הוא אומר, למה אתה לא מטפל בילדה שלי? אמרתי, ראיתי אותה בבוקר, מה זאת אומרת לא מטפל? אתה לא נותן לה שום דבר. לקח את הכיסא, רם את הכיסא, ותרשום מוקסיפן. אמרתי לו, תקשיב אדוני, אתה יכול לזרוק את הכיסא, אתה יכול להרביץ לי, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אבל אתה אחראי על הילדה, אני אחראי על הבריאות שלה. ומי שמחליט על הבריאות שלה כרגע זה אני. ואני לא אתן לאנטיביוטיקה לפני שאני מקבל את המשטח. גם אם אתה תזרוק לי את הכיסא. הוא אומר, עולה לך כסף לרשום את זה? אמרתי, לא, ממש לא. אז הוא הוריד את הכיסא. זה די מדהים, לדרוש בכוח מוקסיפן, אפילו שאולי מדובר זה לא אחד. זה אחד שאני מספר שהוא פשוט יהיה את הכיסא, אבל בהתחלה אני תמיד מקבל... כי אנטיביוטיקה, אנחנו חייבים לומר פה, אנטיביוטיקה לא תרפא אם מדובר... בווירוס. בדיוק, אבל זה מקרה אחד, כאילו זה פשוט בולט בגלל שהוא הרים את הכיסא, אבל זה קורה כל הזמן. ואז הוא ראה שאני לא התרגשתי כל כך, הוא הוריד את הכיסא ושאל אותי, כאילו, למה אתה כזה קקשן? למה אתה לא נותן למפגר כמוני? למה אתה לא רושם את זה ושאני אעזוב אותך בשקט? אמרתי, כי אני דואג לילדה שלך, ואני לא רוצה לתת לאנטיביוטיקה סתם. לא יקרה שום דבר אם אנחנו נחכה יומיים לקבל את התשובה של המשטח. הוא אומר, ואמרתי לו, ויש רופאים אחרים, ואני לא
רציני, הרבה יותר טובים ממני, ויתנו לך אנטיביוטיקה מיד. על הרבה יותר טובים ממני, אני חייבת לחלוק. אני לא, אבל לא משנה. ואמרתי, כאילו, תביא אותה. אני כזה, אני עקשן. הוא אומר, לא, אני רוצה שאתה תטפל בהם. אוקיי. אבל זה קורה הרבה, ואני מקבל תלונות, היום כבר לא, אבל בהתחלה תמיד אני מקבל תלונות, למה הרופא הזה לא נותן שום דבר, וזה, בסדר. אני מאוד שקט עם מה שאני עושה. אני יודעת. אז אתה יכול קצת לתאר את ההסתכלות ההומאופתית שלך, כי אני חושבת שהיא קצת בגוון אחר, בגלל הלימודים והעיסוק כרופא ילדים. אז איך אתה רואה את ההומאופתיה מהכיוון שלך? אני יודעת שגם נתת הרצאה לא מזמן, שאתה נותן הרצאות לפני רופאים על הומאופתיה. כן. האמת שההסתכלות שלי גם בהומאופתיה היא קצת שונה מהרוב. בוא נדבר על זה. למשל ברפואת ילדים, בסדר? על צינון או על חום פשוט שאני רואה שהילד לא... בוא נגיד ככה, 60-70% מהמחלות בילדים הן ויראליות, בסדר? נכון. והם עושים חום, ילד בין שנה, שנתיים, הוא עושה 5-6 פעמים בשנה בדרך כלל חומים. אם אני מרגיש שכשהילד בסדר, כי ילדים יש להם כוח ויטלי מאוד מאוד חזק, אז אני אומר, גם בתור רופא, אני אומר, לא צריך להוריד את החום. אם הילד מחייך ויש לו 40 מעלות, אני אומר, תחכו, תיתנו לו רק לשתות והכל בסדר. ואז אני לא מציע לתת לא אקמול וגם לא הומאופתיה. תנו לו להתמודד, כי הוא לומד. האמת שב-40 חום אני כבר נותנת הומאופתיה. כמובן אני לא ממליצה להוריד חום, אבל... שוב, תלוי... אבל תלוי באמת ברמת החיוניות של הילד, ולכן אני גם מטפלת רק... אם הילד סובל, אני רואה שהוא... אז ברור שלתת רמדי הומאופתית. כן. נכון. אבל זה אחד מהיתרונות... לא, אבל זה אחד מהיתרונות שאני דיברתי קודם, שיש לי גם את הידע וגם את הניסיון הזה, להבין אם באמת, כאילו, אם הוא צריך משהו, וזה לא משנה אם הוא אלופתי או הומאופתי. ואני מסביר להורים, יש הורים שמוכנים לקבל את זה, ויש הורים שממש לא, וזה בסדר. אבל אז השילוב הזה, וכשיש לא רק חום או מחלה, או אתמול, לא יודע, 13:00 קיבלתי נער, שהוא נכנס עם כאבים באוזן, מאוד חזקים, שהוא מחזיק את האוזן, ממש. מחמם אותה בעצם. לא יודע, הוא פשוט מגן עליה. מגן עליה. וקלטתי שהוא איזה, הוא לא נותן לא לאמא שלו ולא לי להתקרב. כאילו אמרתי, אני אעשה את זה ממש בעדינות, הוא אומר, אל תיגע בי, והוא פשוט, בדיוק, אז נתתי לו ארניקה, בדיוק. ובנוסף אמרתי לה, תדברי איתי מחר, אבל השארתי לה מרשם לטיפות. אבל בוא נגיד כמה מילים, כי אנחנו מדברים בשפה שלנו, ויכול להיות שאחרים לא יבינו למה ישר אני אומרת ארניקה, כי זו בעצם רמדי, שגם אחרי פציעה, או אחרי מחלה, או בזמן כאב, התגובה היא אל תיגע בי ואל תתקרב אליי. הפחד הוא כל כך גדול, שזו אחת הרמדי הכי נפוצות לפציעות. בדיוק. וכשראיתי כאיך שהוא נכנס, אני לא מכיר, הם לא פציינטים שלי, אבל הם גרים בדרום הרמה. צריך להגיד שאתה גר ברמת הגולן, כן. אז הבנתי. איך הוא, אוקיי. ופשוט כשהוא נכנס, ראיתי את ההתנהגות שלו, ממש. ופשוט הוא ממש ניסה להתרחק מאמא ומאח שלו. אז אמרתי, וואי, הוא צריך ארניקה. לא משנה לי מה קורה איתו, ולא פתחתי תוכנה, פשוט נתתי לו ארניקה. וזה קורה הרבה פעמים, כאילו ממש. הם כבר רגילים שלא כולם, אבל הרבה יוצאים עם בקבוקון של משהו. של רמדי. כן. והם מאוד מופתעים, כי אני לא מבקש כסף על זה, אבל זה סיפור אחר. אוקיי. בסדר. אז עוד קצת על ההומאופתיה מנקודת המבט שלך?
אז מבחינתי, כמו שאמרתי, כשהתחלתי ללמוד בעיקר את הפילוסופיה של הומאופתיה, אני כל כך התלהבתי, ממש, כשרפי, שזה חבר משותף, שהוא נכון, היה מורה שלי בשנה הראשונה, כן. הוא קרא לנו יום אחד את המכתב שאנמן כתב למטופלים הקטנים שלו. אנמן היה גם רופא ילדים, והוא היה מתוסכל מאוד מהרפואה הקונבנציונלית, מהאלופתיה, והוא החליט להפסיק להיות רופא, והוא כתב, אני לא יכול להמשיך לטפל בכם, כי אני לא יודע מה אז היו עושים דברים איומים, האמת שגם היום אנחנו עושים דברים איומים, אבל היום עושים אותם יותר בעדינות. לא כל כך. לא? אוקיי. אני אספר שוב סיפור, אמא שלי כשהייתה בהיריון שלי, לפני 63 שנים, היא הייתה בת 42 כבר, לא היה אולטרסאונד ולא היו בדיקות, והרופא, משפחה שלה אמר לה, גברת, תתחילי לעשן, כי את משמינה יותר מדי, ואם תתחילי לעשן, לא יהיה לך תיאבון כל כך, ולא תעלי כל כך הרבה משקל. ואמא התחילה לעשן, כשהייתה באמצע ההיריון שלי, כן. וישנה את זה, ישנה סיגריות עד גיל, שהייתי דבר מצווה שלי, משהו כזה, שאני התחננתי שהיא תפסיק. וכל פעם שהייתה מתעצבנת, הייתי אומר לה, את עשית את המפגר הזה, כן? גם בגיל 42 וגם היא ישנה בהיריון. אבל, והיום אנחנו עושים פרצופים כאלה, אני חושב שהנכדים שלנו יעשו פרצופים גם על הדברים שאנחנו עושים היום. אני בטוחה. אני מקווה שהם יעשו פרצופים, זאת אומרת שהם חושבים על הדברים ומבקרים אותם. לא, יראו את הדברים בצורה אחרת, בדיוק. אתה מדבר על החלוקה של הכדורי הרזייה, שמחליפה את האישון של פעם. את זה אפילו לא, אני לא מדבר על זה, זה נושא אוי ואבוי. זריקות וכדורים. כן, אבל לא, אני מדבר משהו שקרוב אליי, שזה למשל החלוקה של סמים לילדים. כל האטנט וכל הריטלין שפשוט היום, אמרתי את זה למנכ"ל הקופה שהוא בא להצטלם איתנו במלחמה, שהיום כשאני צריך, אם אני רואה 30 ילדים, הפעמים שאני צריך לקום ולבדוק אותו פיזית, כי הוא בא בגלל מחלה, הם 5-6 פעמים ביום. כי מה? בסדר? כי כל השאר של הילדים שאני רואה, זה הפניה לנוירולוג או מרשם לריטלין ואטנט. זה מה שהרופא ילדים היום עושה, ממש בגדול. חבל על 7 שנות לימוד בדיוק, אמרתי, אני היום מאוד מתוסכל, כי אני ממש לא למדתי רפואה בשביל זה. אני לא מסכים עם זה, אני ממש חושב שזה משהו נוראי. יש מצבים שצריך, הבן שלי הוא דוגמה טובה, והוא זה, לא, אמרתי, בכיתה א' היה קטסטרופה, הוא ישב עם אמא שלו, ישב איתי, ולא הצליח כל כך, והוא ראה את הילדים אחרים מצליחים אחרי רבע שעה. בכיתה ב' יום אחד הוא אמר לי, כשהערתי אותו, הוא אומר, אני לא רוצה ללכת לבית ספר. אמרתי, למה? הוא אומר, כי אני מפגר, ואתם לא מבינים את זה. אין לי מה לעשות שם, אני לא מבין שום דבר, ואני לא רוצה ללכת לשם. יש לציין שהיום הוא לומד רפואה, והוא יושב פה איתנו. והוא לא לוקח. אני כבר נותנת את סוף הסיפור. הוא לא לוקח ריטלין ולא אטנט. אבל, ואז כאילו ממש, נדלקה נורה אדומה מהבבת, לקחתי אותו לאיזה פרופסורית שעבדתי איתה, היינו שם 10 דקות ימה מהר. אתה יודע מה צריך לעשות, צריך לרדת ולקחת תרופה. הוא היה ADHD, כאילו הוא לא היה יושב 5 דקות בשקט. ואז בין ב' לג' נתנו לו, הגרף שלו היה, הלוואי הגרף הזה היה של הבורסה בלימודים, אבל יום אחד זה, אני בא לאסוף אותו, והוא זה, פשוט היה לא מפסיק לדבר כל הנסיעה, ויום אחד הוא נכנס ובואה כל הדרך. חשבתי כאילו מה קרה, חשבתי שקרה משהו בבית ספר, ושאני לא רוצה לדבר איתו כשאני נוהג. ואז הגענו הביתה, וחשבתי אני אדבר איתו כשאני אגיע הביתה, לא חשבתי על הריטלין, אבל כשהגענו הביתה הוא שם את
תיק, ותוך שנייה, ממש, התחיל מספר את כל הסיפורים שלו. אמרתי, ברוך השם, הילד חזר, ואז אני זוכר באותו לילה, לא אמרתי לו כלום, אבל הוא אמר לי, אתה יודע, הדבר הזה מאוד עוזר לי, אבל אני מרגיש כמו בכלוב של ציפור, עם חולצה של המשוגעים, אני לא יכול לשחק עם החברים שלי, אני לא יכול לדבר עם אף אחד, וזה הרגשה שכמעט כל ילד, והיום מבקשים ממני לתת מרשם לאטנט, שזה אותה קבוצה פרמקולוגית של קוקאין, בסדר? לילד בן 5. ואמרתי, אני השתוללתי שם, ואמרתי, אני לא חותם על זה. שהפסיכיאטר שכאילו המליץ, שהוא יחתום, אני לא חותם על זה. ואבא שוב, כי אני אמרתי לו, תקשיב, זה אותה קבוצה, ומישהו צריך להגיד לך, זה סם. בבית מרקחת הוא על 2 כספות. מישהו צריך להגיד לך, זה אותה קבוצה של קוק, זה לתת בבוקר פס של קוקאין לילד שלך, ואני לא רוצה לעשות את זה. הוא אומר, איך אתה מדבר, אני אתלונן עליך. אמרתי, תתלונן כמה שאתה רוצה. טוב שהוא לא הרים כיסא לפחות. גם אם היה מרים כיסא, אני כבר לא מתרגש כל כך מהדברים האלה, אבל... ואז הרוקח, היה סיפור שלם שם במרפאה, ואז הרוקח לוקח אותי לבית מרקחת ומראה לי שיש אישור ממשרד הבריאות לתת את הדבר הזה מגיל 3. בלי שום אישור מיוחד. וואו. כן, אז אני מצליח לכוון אותם לטיפולים אחרים, כמו דיאטה, כמו הומאופתיה, קצת קשה לי להגיד להם ישירות, אבל יש כאלה שמבקשים ממני, זה בסדר, אבל יש הרבה דברים ברפואה שאני לא מסכים איתם היום. רגע, אבל אני רוצה להבין, אחרי כיתה ג' איך המשיכו הלימודים בעצם? הוא לקח, הוא המשיך לקחת, אבל זה לאט לאט הוא התחיל, ילד מאוד חכם, התחיל להגיד, היום אני לא צריך, כי היום זה חזרה לטקס, לא יודע, יום עצמאות, יום זה, יום מהר, שזה 30% מהלימודים שלהם, ואז הוא התחיל, פשוט הפסיק לקחת, ועכשיו בלימודים הוא ניסה פעם אחת בהכנות, והוא הרגיש מאוד מאוד לא טוב, והבין שהוא לא צריך את זה. בלימודי הרפואה. לא, לפני שהוא עוד זה ניסה להתקבל לאיטליה. אבל, והוא זה לומד לאט לאט מה עושה לו טוב. למשל, לא צריך ללמוד עם מוזיקה או עם רעש. אם אני מדבר איתך עכשיו, לא יודע, יש זבוב, אני מאבד את זה. אתה שומע אותו, כן. אני אאבד את זה. הוא צריך ההפך. ולומדים לאט לאט. והיום אני מסתכל על זה בצורה אחרת. אני חושב שיש היום הרבה תפקידים שצריכים להיות כאלה. נכון, נכון. למשל, אם שמים אותי עכשיו לנהל שידור חי של חדשות בטלוויזיה, בסדר? כן. יזרקו אותי מהחלון אחרי 2 שניות. כן. כי הם צריכים לדאוג לתאורה, לסאונד, ולא יודע מה, אין סיכוי שאני אעשה את זה. יש אנשים עם כישרונות שונים ואינטליגנציות שונות, וכל מקצוע עם האינטליגנציה המתאימה לו ועם דרך הלימוד שלה. כן. נחזור להומאופתיה, אני חושב הקטע שמאוד מאוד מדבר אליי, זה הקשר הגדול הזה, או הידיעה הזאת, שהגוף יכול לרפא את עצמו. המכונה המדהימה הזאת, שכל כך, אני כל כך מתלהב ממנה, כשאני רואה אותו לומד הומאופתיה אנטומיה, הלוואי שהוא היה לומד הומאופתיה, שהוא לומד אנטומיה עכשיו, ועוד מעט פיזיולוגיה, אני כל כך מתלהב, כי זה באמת כל כך נחמד להבין את הדברים האלה, מה שאנחנו יכולים להבין, כן? אבל גם הידיעה, אחרי כל כך הרבה שנים, אני 30 שנה כבר רופא, יותר מ-30, להבין שכאילו הגוף והבן אדם יכול לרפא את עצמו. יש לנו מורה משותף בהודו, אני מצטט אותו כל הזמן. דוקטור רג'ן שנקרן. כן, שהוא מאוד אוהב מוזיקה, והאקדמיה שלו בהודו קוראים לה The Order Song, והוא אומר, לכל בן אדם יש את המנגינה משלו, ואין 2 אנשים בעולם הזה עם אותה מנגינה. ולכל אחד גם יש צליל לא מכוון. שלפעמים הוא צורם קצת יותר, לפעמים צורם פחות, אבל
והתפקיד של ההומאופת זה לנסות לזהות את הצליל הזה. והרמדי פשוט, זה תדר שפשוט אתה נותן לו, ואומר, הנה, מאיר, זה הצליל הלא מכוון שלך, בבקשה, תסדר אותו, כמו שאתה מסדר את המיתרים בגיטרה. וכשזה עובד, זה עובד מקסים, זה פשוט קסם. כשאני שומע את הדברים האלה, אני פשוט מסתדר לי כל כך עם כל מה שאנחנו לא מצליחים לעשות. ואני לא מזלזל ברפואה קונבנציונלית, כן? גם אני לא, ודאי. הצילו אותי כבר פעמיים, הצילו אותי, לא יודע אם זה טוב או לא טוב, אבל החזירו אותי. אנחנו שמחים על זה. אבל יש הרבה דברים טובים שם, אבל צריך אינטגרציה. והיום ברפואה קונבנציונלית אנחנו לא מרפאים כמעט שום דבר. ברפואת ילדים, אולי מחלות זיהומיות, איך קוראים לזה, חיידקיות, אבל, וכל כך היום בארץ, למשל, הקטע הרגשי של ילדים, הילדים הלכו לאיבוד. בעצם כבר מ-2020 שהתחילה הקורונה, התחילו הסגרים, ולא סיימנו עם התקופה הזאת. נכון. אנחנו עדיין ב7 השנים הרעות, אמרו לי שאוטוטו זה נגמר. אתה יודע, כמו בתנ"ך, 7 שנים טובות ורעות. יש מישהי שברזילאית רופאת ילדים, והיא באמת, אני מאוד אהבתי לשמוע אותה, אני מאוד אוהב את התינוקות שהם רק נולדים, כי אני מרגיש שאתה מסתכל עליהם בעיניים, הם עדיין מחוברים למעלה. חבל שאנחנו לא מבינים אותם, אבל היא אמרה, אתם מרגישים שכאילו כל הילדים שנולדים בשנים האחרונות, נולדים עם חיוך מאוד גדול, וזה מאוד נכון, כאילו ממש, הם באים עם שמחה, אתה פשוט רואה אותם אחרי יומיים 3, אתה מסתכל עליהם, אם אתה ממש נותן להם להתבטא ולהסתכל מקרוב כזה, והם מחייכים והם שמחים מאוד, ואז היא אמרה, והם באים לעולם לא כל כך טוב, אבל כנראה שהם יודעים משהו שאנחנו לא יודעים, שאולי פה יהיה טוב אחרי כל הבלגן הזה, הלוואי. לפחות להם. אז בעצם אנחנו יודעים שהרבה מהביטויים הפיזיולוגיים בגוף, חלקם זה מצוקה של הנפש, שמנסה להתבטא בצורה כלשהי, ולהוציא את השבר החוצה בצורה של דלקת אוזניים. הייתי מחמיר את זה, והייתי אומר שכל הביטויים הגופניים. האמת שאני מסכימה איתך, אני פשוט ניסיתי להיות קצת זהירה. אז אני בתור רופא אני יכול להגיד שכמעט, או כמעט לא כל דבר שקורה לנו בגוף, יש לו איזושהי סיבה. אצל ילדים זה הרבה פעמים, זה בא מההורים, ואני מאוד שמח שההורים מבקשים לבוא לטיפול, כי לטפל בילדים עם אמא שהיא יושבת לו על הצוואר, זה קצת בלתי אפשרי, אבל שמעתי מישהו שמשווה את זה, שכל סימפטום, וזה מאוד שונה בהומאופתיה והרפואה. אז יש לך חום, אז אני ברפואה קונבנציונלית, בתור רופא, בוא נוריד את החום. או שאתה בא אליי עם כאבי ראש, אני נותן לך משהו נגד כאבי ראש, יש לי 3 דקות בשבילך. אז אני לא מעניין אותי לשאול אותך, או שאני לא יכול לשאול אותך, מה שלומך, כאילו מה קרה, שום דבר. מתי התחילו הכאבי ראש, מה מאפיין אותם. איזה צד כואב, מה קרה. או אם יש מישהו במשפחה שסובל ממיגרנה. ובעיקר מה הטריגר לכל ואז אני נותן משהו נגד כאבי ראש. בהומאופתיה זה בדיוק הפוך. אני מעניין אותי מאוד, אתה בא להגיד לי, והסימפטום הזה זה הדרך, אני מסתכל על זה, זה הדרך של הגוף שלך ושלך, לספר לי מה קורה, שיש בעיה ואני צריך לטפל בזה. אז מישהו ישווה את זה לנורה הזאת באוטו שנדלקת, נכון. השמנה הזאת שאנחנו לא יודעים, אני לא יודע אף פעם מה זה, אבל זה מלחיץ מאוד, ואז אתה יודע שאתה צריך לעצור את האוטו, ושזה משהו מהמנוע, ולהתקשר דחוף
למוסכניק שלך. אז הוא אומר, הסימפטומים או המחלות, הם בדיוק הנורה השמנה הזאת, שהיא לא נותנת לך, ויש כאלה שמתעלמים מזה, וממשיכים, כאילו לא קרה כלום, ואז מקבלים מכה קצת יותר גדולה בהמשך. אבל זה נורה שכאילו אומרת, בוא, תעצור, בוא תתייעץ, תיקח את האוטו למוסך, ואני בתוך המוסכניק, ההבדל בין רופא למוסכניק, את יודעת מה זה? לא. המשכורת. אבל אני בתוך המוסכניק, אני צריך לבדוק מה קרה. ואת זה אני צריך זמן, אני צריך להכיר את הבן אדם. מאוד מאוד מאוד, 360 מעלות. ועוד דבר, זה מאוד אינדיבידואלי. אז לשלושה אנשים שיש להם כאבי ראש, או שלושה ילדים שיש להם אסמה, כל אחד יקבל משהו מעולם אחר. אחד יקבל מינרל, שני צמח, והשלישי חיה. ושוב, כשזה עובד, זה נפלא. נכון. אני חושבת שבכלל אצל ילדים יש אחוזי הצלחה יחסית מהירים וגבוהים, ולאורך זמן, זאת אומרת, מניסיון, אם מגיע להומאופת ילד עם דלקות אוזניים חוזרות, כי הם בדרך כלל לא באים על הדלקת הראשונה. דלקת ראשונה אנטיביוטיקה, דלקת שנייה אנטיביוטיקה, מתחילים כשהמספרים נהיים גבוהים, והתדירות הולכת ויורדת. והם רואים שזה לא עובד, כן. ואז בעצם אתה נותן רמדי, אם הרמדי מדויקת נכונה, אז פשוט כל העניין של הדלקות אוזניים נפטר לחלוטין, ובעצם הילד כל כך מקבל איזושהי עלייה בהתפתחות שלו, הכל כל כך משתנה, וזה לא נורא מסובך לעשות את זה, זאת אומרת, הסימפטומים הם לא מאוד מסובכים, יחסית אפשר מאוד בקלות לעזור. אפרופו זה, סיפרתי לך זה לפני שהתחלנו על מחקר שפורסם בעיתון די טוב. עיתון בארץ? לא, עיתון על רפואת ילדים בינלאומי. מחקר מהודו, שלקחו קבוצה של ילדים עד גיל 2, חילקו אותם לקבוצות, ממש בצורה סטטיסטית, מאוד מבוקר ודאבל בליינד, כמו שצריך מחקר לעשות, ונתנו טיפול הומאופתי, או נתנו טיפול קונבנציונלי, או פלצבו. חילקו לשלוש קבוצות, כן, פלסבו, קונבנציונלי והומאופתי. שהומאופתים, וגם הרופאי ילדים הם לא ידעו, כאילו מה, הם בדקו את הילד ורשמו מה שהם חושבים שהוא צריך לקבל, ואז לפי המטפה של הילד, לפי הצבע שהוא קיבל, אם הוא בטיפול הומאופתי או בטיפול קונבנציונלי או בפלצבו, הוא קיבל את הדברים, וכמובן שכאילו אם משהו מסתבך, אז תמיד היה מעקב, כן, הילד הזה היה במעקב כל הזמן, לא השאירו אותם לראות מה קורה. והתוצאות הן מאוד מעניינות, בדיוק מה שאת אומרת. לא רק שהיו פחות ימי מחלה, החומים היו פחות גבוהים ופחות תדירים, וגם המחלות היו פחות תדירות, אבל גם מבחינת פיזית, הם היו גבוהים יותר, הם התפתחו מוטורית וקוגניטיבית יותר טוב מילדים שקיבלו אלופתיה. וזה מאוד מאוד יפה. ולפי, אלה נתונים שהבאת לפני רופאי ילדים באיזה כנס בארץ. כן, לפני שבוע נתתי הרצאה לרופאי ילדים של המחוז של הצפון. אני קצת, האמת שאני לא רציתי, אני מרגיש שלפעמים זה בזבוז אנרגיה לנסות לשכנע אותם, כי הם בדיוק כמו שאני הייתי, שהבן דוד הזה דיבר איתי על דילולים ועל זה, שהם לא מוכנים לשמוע ולא מוכנים לקבל את הדברים, והופתעתי מאוד, בסוף הזה, אז מלא באו לבקש ממני את הטלפון, לתת למטופלים שלהם. יואו, מדהים. והכי חשוב, זה אחד מהם שכבר זה מבוגרת, יוצאת לפנסיה, אבל היא רוצה ללמוד הומאופתיה, אמרתי, זה... יש פה בית ספר. יש פה בית ספר. אמרתי לה... רק בגלל שדיברתי איתי עכשיו, זה כבר, זה היה שווה לבוא. כן. אז יש כן יותר פתיחות ויותר הקשבה ויותר, כן, בעיקר בסך הכל בעידן של
איזושהי פתיחות. כן, כי אנשים פשוט מבינים, כאילו זה בא מהציבור. בדיוק. שהם פשוט כבר נמאס להם. זה אחד מהדברים שדיברתי המון שם בשיחה הזאת, וזה אחד מהדברים שמאוד כואב לי, שהיום הרפואה מתחילה להיות מאוד טכנית. נכון. וכל הזמן מההתחלה ממש, שהתחלתי ללמוד, כל הזמן אמרתי, רפואה זה לא רק מדע, זה הרבה יותר אומנות ממה שמדע. יש הרבה מדע, אבל היא גם אומנות מאוד מאוד לרפא אנשים זה אומנות. בדיוק. ואנשים פשוט כבר לא טוב להם כשאתה, יש לך 3 דקות בשבילם, ואתה לא מרים את העיניים מהמחשב, ואתה לא בודק, ואתה לא אומר מילה טובה. אחד מהמשפטים הכי חזקים של איזה מורה ברזילאי שלמדתי, הוא היה יהודי, הוא אמר לי כמה דברים מאוד חכמים, הוא אמר, פעם אחת הוא אמר לי, יותר חשוב מהתרופה, זה היד שנותנת את התרופה. וואו. וזה כל כך נכון גם ברפואה וגם בהומאופתיה, וזה לא משנה במה. כאילו אם אתה, אני ניסיון של 30 שנה, אני חושב ש60%, 70% מהאנשים שפונים לרופא, הם לא ממש חולים, הם רוצים שמישהו ישים יד עליו, על הכתף שלו, יסתכל עליו ברצינות, ויגיד, הכל בסדר, הכל טוב, לא לדאוג יותר מדי, ממש. וזה נורא חשוב, וזה אנחנו מאבדים קצת ברפואה הקונבנציונלית היום, לצערי הרב. זה היה רופא הכפר של פעם. כן, לא רק הכפר, זה היה הרופאים. היום יש בית ספר לרפואה, לא סיפרתי לבן שלי, אני רוצה לדבר איתו על זה, שמישהי שהיא מנכ"לית של וולמארט, לא יודע, של הרשת הזאת הגדולה בארצות הברית, היא גרה באיזה חור בארצות הברית, והיא חלתה, הייתה אישה מבוגרת, חלתה, עכשיו, מי שבא לקחת אותה באמבולנס לא ידע מי היא, וגם במיון לא ידעו מי היא, כאילו, התייחסו אליה כמו כולם. זרקו אותה לאמבולנס, זרקו אותה למיון, כמו שאנחנו מכירים לצערי, והיא כל כך הזדעזעה מהגישה, היא החליטה להקים בית ספר לרפואה. וואו. בעצמה, כאילו, לא חסר לה כסף, אבל שיהיה גישה הומנית, מההתחלה. אז הסלקציה של הילדים האלה, של הסטודנטים, היא לא במבחנים של פסיכומטרי או פיזיקה, יש מלא רעיונות, הם לא משלמים שום דבר מהלימודים, אבל בשנה הראשונה והשנייה היא קיבלה רק 48 אנשים, ואני מתאר לעצמי ש... על פי מבחני אינטליגנציה רגשית וכדומה. לא מבחנים, זה פשוט שיחות מרעיון. להבין עם הבן אדם, וזה כל כך חשוב לפני שאתה מתחיל ללמוד. אם הבן אדם הזה מתאים להיות מישהו שבא במגע עם אנשים, ומנסה לעזור להם. ובשנה הראשונה הם לא לומדים רק פיזיקה וביולוגיה, הם לומדים היסטוריה של אומנות, הם לומדים פילוסופיה, וזה מאוד מאוד מרשים. מדהים, מדהים. כן. שזה בעצם מה שאנחנו עושים בהומאופתיה. אני חושבת שגם אופן התשאול, עוד לפני נתינת הרמדי, התשאול וההתעניינות והניסיון להבין את התבנית הכי הכי פנימית של הבן אדם ולראות מאיפה הוא פועל ולאן ואיך הנפש שלו מביאה אותו למקום כזה או אחר, עצם השיחה על זה ועצם זה שהבן אדם רואה את זה בתוכו, כבר מביאה אותו למקום אחר. בטח. עוד לפני שבחרת את הרמדי, עוד לפני שנתת את הרמדי. בטח, יש הרבה פעמים שאני מרגיש כשהוא יוצא, אז... הוא כבר לא. יותר. האמת שאצלי, אני מרגישה שאם הבן אדם יצא בטוב, יהיה טוב. יהיה טוב, יהיה בסדר. היא הייתה נערה
שוב, רפי, הוא דיבר איתנו כשהבן אדם מספר את המקור שלו, כן. ממש, מתאר. יש שינוי באנרגיה בחדר. נכון. ואני אף פעם אז לא הרגשתי את זה, קיבלתי איזה נערה שלא הכרתי אותה, היא הייתה כולה סגורה, יושבת סגורה, עם מעיל סגור וזה, התחלנו לדבר, התחלתי לשאול אותה כמה דברים, לאט לאט היא נפתחה, ופתאום היא אמרה משהו, סיפרה משהו, היא התחילה לפקוד, אני הרגשתי בום, אנרגיה כל כך שונה בחדר, אמרתי וואו, היא אמרה לי עכשיו את המקור שלה. היא קרובה לתחושה הפנימית הכי עמוקה שלה. כן, יש לי צמרמורת שאני אספר את זה, ואז המשכנו וזה, והיא הלכה, ואז אמא שלה התקשרה אליי, היא אומרת, מה קרה שם? אמרתי, הכל בסדר, כאילו, ישבנו ודיברנו שעתיים. היא אומרת, תקשיב, היא חזרה הביתה, היא אמרה שהיא רוצה להיפגש איתך כל שבוע, וזה שהיא ממש מדברת שונה לגמרי. אמרתי לה, תקשיב, אני לא פסיכולוג, אני לא שום דבר, אני לא חושב שהיא צריכה להיפגש איתי איזה כל שבוע. כן. אבל אני חושב שהיא פשוט נגעה בנקודה ונגעה בסורס, במקור שלה באמת, ואני חושב שזה, היא אמרה, כן, אני חושבת שאפילו היא לא צריכה רמדי. אמרתי, כן, ממש טוב מאוד. אני לא בטוח שאני רוצה לתת לה רמדי, אם היא בסדר. אם השיחה עשתה את השינוי. בדיוק. נמצא איתנו פה גם איתמר, הבן שלך, והוא רוצה ככה לומר כמה מילים, אז בשמחה. אז אני באמת מקשיב לשיחה שלכם כבר בערך שעה. נכון. שזו שיחה מאוד נעימה, מאוד מעניינת. מאוד עמוקה ונוגעת בהרבה, אני חושב, רבדים שאנחנו לא בהכרח לפעמים שמים עליהם את אור הזרקורים. אוקיי. במיוחד ברפואה של היום. לפני בערך כחצי שעה בפודקאסט, דיברתם באמת על העניין של רטלין, ועל העניין הזה של, לפחות אבא שלי סיפר את החוויה שלי, באמת מהיסודי. והיום אני רואה שזה ממש כאילו, ממש מתאר את זה ממש בצורה הנכונה ביותר. ותוך כדי שאני נכנס לשיחה ושומע אתכם, אז אני גם אומר לעצמי, מה שקורה פה היום, שהרפואה האלטרנטיבית נקרא לזה, לא בהכרח כאילו, יש בזה ממש רפואה לחלוטין, היא מתבססת מאוד מאוד על עקרונות היסטוריים, שגם רופאים מאוד מלומדים, שלמדו בעצם מהבן אדם שאנחנו כרופאים, כאילו הרופאים היום נשבעים אליו, היפוקרטס, בעצם נשענו על הדברים האלה, על החוקים והבסיסים של היפוקרטס, שזה בעצם, אני מסתכל על המטופל שלי מסביב, אני לא מסתכל רק על הבעיה ועל הסימפטום, לא מטפל בסימפטום, אני מסתכל על הסביבה. מסתכל על הבן אדם קודם. כן, על הבן אדם ועל הסביבה, איך הסביבה משפיעה עליו, ובאמת כל ההיבטים האלה, כמו שלגלן, גם יש את החוקים שלו, שזה תזונה, כאילו זה מקורות המים, זה האם הוא עצלן או לא עצלן, זה כאילו ממש כל הפרשנויות האלה. ובאמת העניין הזה של הרטלין וכל הדברים האלה, זה כאילו, הכל מתקשר ביחד, לבסוף נראה לי לאיזה סוג של איזה צוואר בקבוק, שאומר, יש היום המון פתרונות בשוק, כאילו יש לנו גם את הרפואה הקונבנציונלית, גם את הרפואה האלטרנטיבית, ומבינים היום את הכוח של מה שהיה פעם, כמו שבעצם טיפלו פעם, גלן והיפוקרטס וכולם טיפלו אחד בשני, והייתה רפואה נהדרת. היום אנחנו הגענו לאן שהגענו בגללם, בזכותם, זאת אומרת, הם היו הראשונים שיסדו את הטכניקות שהיום אנחנו משתמשים בהם. ואני חושב שהיום, במציאות של היום, אנחנו חוזרים חזרה להבין את הטכניקות האלה, ולהבין את החשיבות שלהם, כי אנחנו מחפשים לייצר קדמה שלא תלויה טכנולוגית, אלא היא קדמה אינטלקטואלית, שהיא גם יכולה להביא למרפא. וזה גם חלק גם נראה לי גם הומאופתיה, וגם באמת מכל דרכי הטיפול היום, כאילו. אז רציתי באמת לגעת בנקודה הזאת, ולתת את החשיבות גם להיסטוריה, באמת להיפוקרטס וגלן, ולאלה שבעצם יסדו את כל מה שאנחנו מבססים היום, בגישות טיפול ובדרכים. וואו, תודה. מהמם. אבא, מה אתה רוצה להוסיף או לומר? שכל כבוד, כי החבר'ה האלה, אני לא זוכר מי בדיוק, אבל שזה היפוקרטס, הוא דיבר על זה, לא לטפל במחלה, נכון, לטפל בבן אדם.
או תדע את הבן אדם יותר חשוב ממה שתדע את המחלה. וזה כל כך נכון, וזה, אתה אומר, צודק, אני מקווה שאנחנו חוזרים קצת אחורה באמת בעקרונות של הגדולים האלה, גם הרמב"ם דיבר הרבה על הדברים האלה. והנמן, כן. אני חושבת שהדוגמה שלך, או שהבאת את זה בשם מישהו אחר, של הנורה שנדלקת באוטו, היא כל כך חשובה, כי בעצם כשאתה נותן תרופה לסימפטום, אתה פשוט אומר, אני מתעלם מהנורה, בדיוק. שזה מה שאני בעצם עושה כשיש לי נורה באוטו, אבל לא ניכנס לזה. אתה מתעלם מהנורה, ואתה אומר, יאללה, אני ממשיך לנסוע, יהיה מה שיהיה, או... בדיוק, אתה מכבה, לפעמים המוסקניק... אתה ממש פיזית מכבה את הנורה. הנורה שלא תפריע לך. נכון, והאוטו אחר כך מגיע למצב יותר גרוע, שזה בדיוק מה שקורה לנו. שאם אנחנו מכבים סימפטום אחד, הגוף ייקח את זה למקום יותר עמוק, יותר כרוני, יותר קשה. אתה לא מעלים דברים. נכון. אתה לא יכול להעלים דברים. ההפך, אתה תמיד תגיע למקום כרוני יותר קשה. אני נותן כזה. וזו הסיבה שהוא הרים על... עכשיו, מה קורה? הקצב כל כך מהיר, והאבא הזה שהרים עליך כיסא כי אתה לא נותן מוקסיפן, מה יש לו בראש בעצם? לא שאני מכירה אותו כמובן. הוא רוצה ללכת לעבודה. הוא לא רוצה לשבת עכשיו בבית עם הילדה החולה. שזה מה שצריך לעשות בעצם. הילדה הזאת רוצה להישאר עכשיו בבית יום-יומיים, היא צריכה להישאר עכשיו בבית כמה ימים, והיא צריכה טיפול הורי מסור, חם, אוהב, מרק חם, תה חם, whatever, גלידה, לא יודעת. לא, אבל הוא לא יכול להפסיד עבודה. אז הוא צריך מהר שתיתן מוקסיפן, ואופסה הוא שולח אותה לגן, עם אקמול ועם מוקסיפן. אז כל הקצב, ואותו דבר עם הרטלין, ואותו דבר עם האטנט, ואותו דבר עם השאר, הקצב המטורף, הבלתי נסבל, שקיים בעולם וקיים במדינתנו הקטנה על סטרואידים ובקצב בחזקת לא יודעת כמה, מוביל למקום לא טוב, שאנשים הם מפתחים מחלות הרבה יותר עמוקות, הרבה יותר כרוניות, ואז נזקקים לתרופות עוד יותר חזקות. בעצם, התרופות העוד יותר חזקות מביאות אותם למקום עוד יותר קשה. אז זה vicious cycle כזה. את מזכירה לי הסיפור, אני מתחיל להזדקן ולספר מלא סיפורים. יש, אני הייתי ממש צעירון, יצאתי מההתמחות, והייתה אימא שהייתי עובד במרפאה עם שני שותפות שהיו הבוסיות שלי בפגייה, והייתה אימא שפשוט הגיעה ולא הפסיקה לתקוף, ממש, ותקפה אותי, לא, במרפאה. הילד היה בן 1.5 והוא לא הפסיק להיות... כל שבוע היה חולה. כל שבוע הילד הזה היה חולה. בקיצור, הגיע אליי וממש תוקפת, אתם לא יודעים מה יש לו, אבל אני רוצה לקחת אותו לפרופסור שפירר, שזה היה רופא ילדים אגדי ממש מעולה, אני למדתי איתו, ואני רוצה לקחת אותו, אני רוצה להבין מה יש לו, אמרתי, בסדר, גמור. אני מאוד מכיר אותו ואני מאוד מכבד אותו, אני אתן לך הפניה ואני מאוד רוצה לשמוע מה הוא אומר. בדקתי את הילד והיא תוקפת, היא פשוט צועקת עליי. עם השותפות שלי היא לא הייתה עושה את זה, כי הם היו זורקות אותה מהחלון. אני הייתי רגוע וניסיתי להבין מאיפה התוקפנות הזאת. מצוקה והתוקפנות שלה. בדיוק. ואז אני בודק את הילד, לא מוצא שום דבר, היא אומרת, מצאת משהו? אמרתי, לא, זה וירוס כנראה עוד פעם. אתה רואה, אתם לומדים כל כך הרבה שנים כדי להגיד כל הזמן וירוס. וזה, אני רוצה לקחת אותו. אמרתי, בסדר, כתבתי את ההפניה לפרופסור שפירר, נתתי לה, אמרתי לה, בבקשה, אני ממש רוצה שכאילו, תעדכני אותי מה הוא אומר. ואז אני לא יודע למה, היה לי משהו שאני לא יכולתי להחזיק, ואמרתי לה, אני יכול לשאול אותך שאלה, ותעני לי עם יד על הלב, היא אומרת, מה? אמרתי, מתי פעם אחרונה הלכת לשוק, קניתי ירקות והכנת מרק לילד הזה? האישה הזאת התפרקה לי, הילד היה על הגלה, היו לי 1,000,000 אנשים בחוץ, היה חורף, היא הורידה את הראש והתחילה לפקוד, התפרקה לי לגמרי. וואי. ואני הייתי צעירון ואמרתי, כאילו, מה עשית? ואני מבקש, בבקשה, כפרה, ממש, אני רוצה לבקש סליחה, וקלטתי שהיא לא שומעת אותי בכלל, היא לא הייתה איתי.
אני לא יודע מה לעשות, ואמרתי, מאיר, מה אתה עושה? למה? זה לא עניינך, זה לא שלך ולא, כאילו, למה אתה אומר את זה? אוקיי. קיצור, היא בכתה איזה חצי שעה, אספה את עצמה, לקחה את הילד. אני מדמיינת את כל האנשים בחוץ. זה פחות מעניין אותך. כן, כי הם יודעים שכאילו, גם אם הם צריכים חצי שעה או שעה, הם יקבלו. אבל אני פשוט לא ידעתי מה לעשות. וזה היה מרפאה עצמאית, ואמרתי, אני לא אראה אותה בחיים יותר. קיצור, הפעם השנייה שבאתי, אחרי יומיים, עוד פעם למרפאה היא נכנסה, ואז היא אמרה לי, אמרתי לה, וואי, כי אני לא ישנתי בלילה, חשבתי להתקשר אליה, ללכת למרפאה, לקחת את המספר, אמרתי, אם אתה מתקשר, זה יהיה עוד יותר גרוע, אז פשוט תחזיר אותה לזה, תשתוק. ואז היא נכנסה, ממש, ואז היא נכנסה, אמרתי, יואו, כמה טוב שבאת, בבקשה, אני כל כך מתחנן שתסלחי לי, אני לא יודע מה קרה לי, וזה, היא אמרה לי, אני באתי לדבר איתך על זה, אתה נתת לי את הסתירה הכי כואבת שקיבלתי בחיים. אף פעם, אף אחד לא הצליח להכאיב לי כמו שאתה הכאבת לי. ואני מנסה להיכנס לתחת לשולחן ולברוח משם. אמרתי, בבקשה, אני מצטער, וזה, בבקשה, תסלחי לי. ואז היא אומרת, אני רוצה לדבר איתך. אני אספר לך שאני שופטת, אני לא ידעתי. וכשהילד הזה נולד, הייתי שבועיים בבית, ומאז השבועיים האלה, אני פשוט יוצאת בבוקר כשהוא יושן, וחוזרת בלילה כשהוא יושן. והאופלת פשוט לוקחת את השניצלים קפואים שהיא קנתה בסופר, שמה במיקרו, ומחממת, וזה מה שהילד אוכל. ואחרי הסתירה הזאת שנתת לי, החלטת שאני לוקחת שנת שבתון, ואני הולכת לגדל את הילד שלי. ולעשות לו מרק כמו שביקשת. ואני עקבתי כי זה המרפאה עצמאית, והייתי בטוח שהיא עזבה, היא לא עזבה, היא פשוט הפסיקה לבוא, כי הילד הפסיק להיות חולה. זה כמו שאיתמר אמר, או כמו שכולם אומרים, הקטע הזה למשל לבשל, זה פשוט להעביר ולהגיש אוכל, זה להעביר אהבה. ודאי, זו הזנה הכי בסיסית שהילד צריך. צריך את ההורים שלו, את אמא שלו. וכשאתה נותן רמדי, או שאתה, לא משנה מה אתה עושה, צריך לעזור. והקטע הזה של לשים בצד את הדברים, ברפואת ילדים יש דוגמה טובה מאוד, שזה האסמה של האור. יש המון ילדים עם בעיות של אסמה, של בעיות אוריות, שאנחנו קוראים לזה האסמה של האור היום, או אטופיק דרמטיטיס. והדרך היחידה של הרפואה הקונבנציונלית להתעסק עם זה, זה לשים סטרואידים. ואני כל הזמן אומר לאמהות, זה כמו שאת עכשיו רוצה לצעוק עליי, ואני שם לך פלסטר ענקי בפה. ואז את מתחילה להשתולל, בסדר? אני קושר אותך. ואז את מתחילה להשתולל עוד יותר. וזה קורה בגוף. אז הילד מביא את הבעיה שלו באור, אני שם סטרואידים, אני מדכא את זה, אחרי יומיים זה עובר, לא משנה איזה סטרואיד, אבל אחרי שבועיים זה חוזר ועוד יותר בגדול. ואני ממשיך לתת, בגלל זה קוראים לזה האסמה של האור, אחרי שנה, שנתיים הילד הזה מתחיל לצפצף, והוא הפך לאסמטי. נכון. או אסמטי, או יש, כן. כן. וואו, אני מרגישה שאנחנו יכולים לשבת פה עוד שעות, אבל נראה לי שלאיתמר יש עבודה, הוא צריך ללכת, אז הוא גם לא מקבל ריטלין. כן, ויושב פה שעה בשקט, וואו. דוקטור מאיר בילר, תודה רבה רבה. בשמחה גדולה. מבחינתי אתה מוזמן שוב כבר. תודה לכולם, ואנחנו נתראה בהמשך. מלכי רוזן, פעימה, הומאופתיה. להתראות.